הפתיחה לחוכמת הקבלה, שיעור מספר 30, אנחנו באות עין בית. התחלנו ללמוד את עניין הקטנות והגדלות הנקודים, לאחר שביסס לנו קצת את הידיעות במה זה בכלל צמצום בית, אנחנו באים לבנות את עולם הנקודים. עולם הנקודים בנוי בצורה שונה מכל שאר שלמדנו עד כה. למדנו עד כה עניין של קטנות וגדלות, למדנו עניין של פרצוף שיוצא מפרצוף, שפה עולה לראש, ובראש עושים זיווג, מולידים את הפרצוף הבא, וגם נולד כגדול. זה מכיוון שהשתמשנו ברצון הגדול, דהיינו, השתמשנו ברצון של המלכות, ברצון לקבל. אבל ברגע שבאנו להתעסק עם הלמטה מתאבו, שזה רצונות גדולים, כבר אי אפשר לפעול באופן ישיר לרצון לקבל. אלא אנחנו צריכים לפעול עם הרצון שנקרא רצון להשפיע, ולא עם הרצון לקבל. הרצון לקבל נקרא אחאפ, אוזן חותם פה, שאנחנו צריכים לשים אותו בצד בינתיים, ולהשתמש בו רק אחרי שנהיה ראויים, ואחרי שבנינו צורה של השפעה, וצורה של השפעה אנחנו יכולים לבנות על הרצון להשפיע, ולא ישירות על הרצון לקבל, כי הוא רצון גדול מדי. לצורך כך נבנה ראש שהוא ראש קטן. מה זה ראש קטן? במקום להשתמש בראש בכל המרכיבים שלו, גלגלת העיניים, אוזן, חותם, פה, אנחנו משתמשים בראש רק בגלגלת העיניים, ולא באוזן, חותם, פה. דהיינו, גלגלת העיניים, אוזן, חותם, פה, הם כנגד דלת בחינות דור ישר, כתר, חוכמה, בינה, תפארת ומלכות. כשלמדנו דלת בחינות דור ישר, למדנו ש שההתבטאות של הרצון מתחילה מבינה. כתר, חוכמה, בינה, תפארת ומלכות. הם כנגד שורש א', ב', ג' וד'. היות ונעשה צמצום ב', והרצונות האלה רק מבינה, שיש לה זד מבינה, היה לה רצון לקבל. אומנם לא מחמת עצמה, אבל כבר התבטא ברצון לקבל. לכן מפה, מבינה ולמטה, יש את הגילוי של האני, גילוי של הרצון. לכן כל הרצונות האלה, כל זה, זה נקרא רצון לקבל. בתור מסגרת הרצון לקבל, יש את הרצון להשפיע של הרצון לקבל, ואת הרצון לקבל של הרצון לקבל. דהיינו, הכל זה רצון לקבל. לא מדברים מחוץ לרצון לקבל, מחוץ למלכות בכלל. רק בתוך המלכות יש לעתים שהרצון בא לידי גילוי, ורצון שטרם בא לידי גילוי. כשהרצון לא בא לידי גילוי, זה כמו עובר ירח עמו, שהעובר נקרא על שם האם, היות והאור הוא כמו העיבור שלנו, לכן הוא נקרא על שם הרצון של האור. והיות והאור הוא רצון להשפיע, אז הרצונות של כתר וחוכמה נקראים רצון להשפיע. זה לא רצון להשפיע כמו של הבורא יתברך. זה רצון להשפיע במסגרת הרצון לקבל. לכן גם בזה אפשר לחטוא. אבל זה רצון להשפיע. ורצון לקבל זה הבינה, תפארת ומלכות. לכן זה סוג החומר שעליו אנחנו מדברים. האם החומר שלנו הוא רצון להשפיע שבחומר, או הרצון לקבל שבחומר? זה עוד לא מדובר על הצורה. צורה יש, היא צריכה להיות בעל מנת להשפיע. גם על הרצון להשפיע, וגם בעל מנת להשפיע על הרצון לקבל. כשיהיה רצון בעל מנת להשפיע על הרצון לקבל, למשל מבחינה ד', זה יגמר תיקון. לכן עשינו חלוקה, שרק על גלגלת העיניים אנחנו יכולים לפעול בעל מנת להשפיע, ועל החאפ רק אם נהיה ראויים. וזה נקרא קטנות. זה יהיה קטנות כשמשתמשים בחומר שנקרא רצון להשפיע. וכשיש לנו רצון לקבל, חומר של רצון לקבל במלאת להשפיע, אז זה יהיה חומר שונה. זה יהיה החאפ. המדרגה יצאה על סדר של קטנות וגדלות.
קודם רצון להשפיע, שבראש יש רק גלגל תווי עיניים, ורק לאחר מכן אפשר להשתמש באחר. עכשיו, כאשר באנו לבנות את הכלי, אז צריכים לזכור שהצורה שבאנו לבנות את הכלי, את הרצון, את הפרצוף החדש, היא על פי הרשימות שעלו מהמסך. איזה מסך? אותו מסך, שם הנקודות דסג, שהזדקך ועלה לראש. היות והמסך הזדקך ועלה לראש, אז לפי האינפורמציה שהוא העלה, לפי הרשימות שהוא העלה, לפי זה יצא הפרצוף החדש. איזה רשימות עלו? אז בואו נראה בפנים. דיברנו על זה בשורה הקודם, ונבסס עכשיו את הידיעות גם כאן בפנים. אות עין מת. גם תדע אשר העשר ספירות דקדנות ניגודים שיצאו על המסך נחשבים לעיקר הפרצוף דנקודים. למה? למה הקטנות זה העיקר? לכאורה, אם אומרים לי, בן אדם הוא 1.84 מטר. סליחה, 1.82 מטר. האם הוא גם 1.70 מטר או לא? כן. האם הוא גם 1.50 מטר? גם כן. אז למה אני אומר 1.82 מטר? כי קטן מתבטל בפני גדול. בכלל 200, מנה. יש לי 200 שקלים, יש לי גם 100? כן. אז למה אני לא אומר, יש לי 100 שקלים? זה גם אמת. ופה הוא אומר לי שהקטן הוא העיקר. איך יכול להיות? איך יכול להיות שהקטן הוא העיקר? האם הוא עיקר בגלל שהוא קטן? או שהוא עיקר בגלל דבר אחר? התשובה היא שהוא עיקר לא בגלל שהוא קטן. אלא הוא עיקר בגלל שני דברים. בגלל שהקטנות ש... או נאמר כך, שסדר המדרגה הוא שיצא בית א', והיות על הבית א' שורה קטנות, אז אנחנו אומרים שהקטנות לנקודים היא העיקר. אבל אנחנו לא רוצים להגיד שהקטנות היא העיקר, אנחנו רוצים להגיד שסדר המדרגה שצריך לצאת עכשיו בית א' הוא העיקר. כי גלגלת יצא על ד', ואב יצא על ד' ג', וסג יצא על ג' ב'. והפרצוף שצריך לצאת אחריו זה בית א', זה על סדר המדרגה, על הסדר צריך לצאת בית א', אלא מה שהוא נתון לו קטנות, כי הוא יצא בצמצום בית. אז מה שהוא רוצה להגיד לנו, שלא הקטנות היא העיקר, אלא מה שעיקר הוא הסדר, שזה בית א'. עוד נקודה צריך לראות פה. הרי למדנו שיוצא קטנות וגדלות מכיוון שהייתה התערבות של הרשימות, התכללות והתערבות של הרשימות של בית א' עם ד' ג'. למדנו שכאשר עלו הרשימות מנקודות הסג, הם התכללו עם רשימות של ד' ג' מנהידק. וכשהם עלו למעלה והם הוציאו בית א', אחר כך גם הד' ג', שואלים מה איתנו? גם אנחנו צריכים לקבל לו. גם אותנו צריכים להוליד. ועליהם יוצא הגדלות, על מה שבית א' יתקלל מד' ג'. מי יותר גדול, ד' ג' או בית א'? ודאי שד' ג'. אם כך, איך זה שקטן לא מתבטל בפני הגדול, והגדול יצא קודם? ואם תגיד, רוצים ללכת על סדר המדרגה לאט לאט, לא ראינו את הסדר הזה עד עכשיו. לא ראינו למשל שפרצוף אב, שהוא יותר קטן מגלגלתה, יצא לפני גלגלתה. ולמה פתאום פה אתה רוצה להוציא את הקטן לפני הגדול, אלא אומר לך שהוא לא יותר גדול. תמיד העצם גדול מהתכללות. והבית א' הוא עצם. נקודות הסג הוא עצם. והדלת ג' הדלת ג' הוא רק התכללות. יוצא עם כך, שאם העצם, אפילו שהוא יותר קטן, הוא יותר חשוב מאשר ההתכללות. וזה צריך להבין טוב. לכן להיות בבית א' הוא העצם, אז זה עצם גדול מהתכללות, גם אם מתכלל עם מישהו גדול ממנו.
לכן יוצא על בית א'. אז בואו נראה בפנים. הוא אמר לנו, 16 ספירות נקודות ניקודים שיצאו על המסך, נחשבים לעיקר הפרצוף ניקודים. למה? כי הם קטנים? כי הם קטנים? לא. משום שיצאו על סדר המדרגה. כי עכשיו על סדר המדרגה צריך לצאת בית א', אז יוצא קודם בית א'. אתה רוצה תוספות? אחר כך תוספות. דהיינו, מעצם המסך ניגוף די עליון. על דרך שיצאו, ג' הפרצופים הקודמים דרך. שאב יצא על ג' שזה בעל אחרי ד', סג יצא על ג' ב' שהוא אחרי אב, וסג יוצא על בית א' שהוא אחרי ג' ב'. דהיינו מעצם המסך די עליון, ולא מההתקללות, כי עצם לעולם גדול מהתקללות. אבל עשר ספירות נגדלות, נקודים, נבחנות רק לתוספת בלבד. על פרצוף הנקודים, משום שיצאו רק מזיווג על הרשימות דזון דאק שלמטה מתאמו. שלא באו על סדר המדרגה. איך הם הגיעו? על ידי התקללות והתערבות. אלא שנתחברו ונתווספו על המסך. מסיבת ירידתו תפרצוף לנקודות דסג, למטה מתאבור דאק, וכל התהליך שלמדנו בצמצום ב' שגרם להם להתקלל ולהתערב עם הרצונות של ד' ג'. אז לכן כשעלו למעלה, אז יש להם עוד סוג של רצונות. אז נסכם את האות הזאת. היות ועלו רשימות ב' א' וד' ג', היינו צריכים לדעת על מה יוצא קודם. ופה ביסס לנו את הידיעה שקודם יוצא הקטנות ואחר כך הגדלות. אבל לא בגלל שזה קטן וצריך ללכת על סדר המדרגה, אלא בגלל שזה, ולא בגלל שצריך ללכת לפי קטן וקוטם לגדול, אלא בגלל שעל סדר המדרגה צריך לצאת קודם בית א', להיות בבית א', חל עליו צמצום ב', אחרי יוצא קודם בקטנות, אחר כך כשבא לצאת על דלת ג', אז הוא גדול. אז יוצאת קטנות לפני גדלות, או בית א' לפני דלת ג', כי בית א' זה עצם המדרגה, שהיא על סדר המדרגה, ודלת ג' זה רק התקללות. אנחנו מדגישים את ה... אני הבנתי שהעיקר של... העיקר זה הקטנות, לא בגלל ש... לא בגלל שיש סדר של קטנות ואחרי זה גדלות, אלא בגלל ש... שקודם כל יוצאים הרשימות על בית א'. אז מה, מה היתרון בזה שאנחנו שומרים את הסיבה הזאת ולא סיבה של קטנות ואחרי זה גדלות? שזה סדר. הראיתי דוגמה שאם זה היה החוק שצריך לצאת קטן לפני גדול, אז היינו מוצאים קודם את אב ואחר כך את גלגלת. למה יוצא גלגלת לפני אב? התשובה היא שאם אני יכול לקבל בעל מנת להשפיע אור גדול, אז למה שאני אקבל אור קטן? אם לא הייתי יכול, מלא. אבל אם אני יכול, אז למה שאני יוציא קטן לפני גדול? אם אתה יכול להשפיע נחת רוח לבורא עם רצון גדול, למה שתשפיע עם רצון קטן? אתה יכול לתת הרבה לבורא, למה שתיתן קצת? כי אתה חושב שאתה לא יכול? עובדה, יכלו. לא הקטנות הכינה את הגדלות. גמרו את הקטנות, הלכו לקבל על גדלות. אם היה לנו סדר, שבמצב הקטנות אני מכין את עצמי לקראת הגדלות, אולי אפשר להגיד שלעשות את הקטנות לפני הגדלות, אבל לא ראינו שהיה פה איזושהי הכנה מיוחדת, ואומר לנו בגלל שצריך ללכת על סדר המדרגה לאט לאט. לסדר המדרגה פה, הכוונה היא שבית א' הוא הסדר שצריך ללכת בו. עוד פעם אני אומר, כי ראינו שבעולמות העליונים דווקא הגדול יוצא קודם. אתה רואה שבעולם הצילות עתיק יוצא לפני רחלפין. רחלפין יוצא לפני אבא ואמא וכן הלאה. ועולם הצילות יוצא לפני עולם בויה.
לכאורה היה אפשר אולי לפרש מה שכתוב פה, סדר המדרגה, שסדר המדרגה הוא שקטן לפני גדול. אבל הוא מוסיף, דהיינו מעצם המסך, מעצם ולא התקללות. כדי להגיד לנו שפה מדובר על סדר לא של קטן וגדול, אלא על סדר של גובה קומה. אות עין גימל. והנה תחילה נבהר, העשר ספירות דקטנות דנקודים. אחרי שהבנו שיש לנו סדר, שיוצא קודם בית א' בקטנות, ואחר כך ד' ג', רוצים לבאר איך הם יצאו. אז קודם הקטנות. כבר ידעת כי אחר התפשטות הסג דאג, נעשה בו הביטוש, דור מקיף באור פנימי, כמו כל פרצוף, כמו גלגלת, כמו אב, כמו סג, לאחר שקיבל בלונת להשפיע, נעשה עליו ביטוש. מה זה ביטוש? הקאה בין אור מקיף, דיינו בין הרצון להמשיך לקבל הערה בלונת להשפיע, להמשיך לתקן, לבין מה שעד כה יכולתי לקבל. דיינו על המסך שלו. איזה מסך? זה גוף. כי הוא זה שעשה הפסק. וזיקח אותו, את האוביות שבמסך, על דרך המדרגה, לאט לאט, מהיותו דלת, עד שמגיע לראש. אשר הקומות היוצאות בדרך הזדקחותו, נקראות נקודות דסג. והן, הנקודות דסג, הן שירדו למטה מטבור דאק, ונתערבו עם הבחינה דלת. כמובן שבזה שאומר לנו, ונתערבו עם הבחינה דלת, צריכים לזכור את הסדר. איך היה הסדר? ירידה, התקללות, התעוררות זד הבינה, התערבות וצמצום בית. עוד פעם, איך היה הסדר? ירידה למטה, ירד רק עם גר, אז ירידה. אחר כך, בגלל שהיה וק, וגם בני דק היו וק, הייתה התקללות. עוד לא הייתה התערבות. למה? כי אין לו רצון לקבל, הוא גר דבינה. לאחר מכן התעורר זד דבינה, לאחר מכן הייתה התערבות עם הרצונות, כי שניהם רצון לקבל. ורק לאחר שהייתה התערבות עם הרצונות, היה צמצום בית. ויש שמבלבלים וחושבים שמה שבית א' התקלל עם ד' ג' זה צמצום בית. זה לא צמצום בית. זה רק ההתערבות. צמצום בית זה שמלכות הסיום רגלין עלתה לבינה, על זה כתוב ותלך לשתיהם. אלה בית מלכויות. אז עוד פעם הסדר, ירידה, התקללות, התעוררות זד הבינה, התערבות, צמצום בית. אז לזכור. ירידה, התקללות, התעוררות זד הבינה, התקללות, התערבות, סליחה, ואז צמצום בית. על זה אומר שירדו למטה מטבור דאק ונתערבו. הוא כותב בקיצור כי כבר למדנו זה. עם הבחינה ד' אשר שם. והנה, אחר שנגמר להזדכך מכל האוב יהודי גוף שבמסך, דיינו עלה לראש. ולא נשאר בו רק בחינות אוביות דראש. שמה אוביות דראש? שורש. אין לו אוביות בראש למסך. כי מה זה אוביות של המסך? היכולת לקבל ועל מנת להשפיע. זה יש רק לגוף, אין לראש. נבחן שעלה לראש הסג וקיבל שם זיווג מחדש על שיעור האוויות שנשארו ברשימות שבמסך. איזה רשימות נשארו במסך? תגידו לי. אז הוא אומר א' שורש. למה אתה אומר א' שורש? כי אתה אומר, היה בית א' בנקודות הסג, נשאר א' שורש. יש קצת היגיון במה שהוא אומר. למה? כי ראינו למשל שבגלגלת, באב נאמר, מה היה באב? ד' ג', מה נשאר? ג' ב'. בסג היה ג' ב', צריך להישאר ב' א'. בעוד סמך ב' הוא אמר לנו שנקודות דסג הם ב' א'. כך הוא אמר. ועל הבסיס הזה הוא אמר לנו שהם וק. שבית התלבשות הוא וק, וא' הוא וק. לכן נקודות הסג הם בית א' הם וק. מה צריך לשאול לנו מבית א'? א' שורש. אבל אנחנו יודעים שמה שנשאר לנו זה בית א'. אבל נקודות הסג הם בית א'.
אז למה לא ירד לאלף שורש? אז שוב את השאלה. הוא אמר לנו שנקודות הסגן בית א', ולמדנו שכאשר עולים לראש, למשל אב, היה לו דלת ג', אחריו, אחרי שעלה לראש, המסך, הוציא יצא ג' ב'. זאת אומרת שבמדרגה האחרונה מזדקחת. אם בנקודות הסג היה לו בית א', ועל הבסיס של הרשימות של נקודות הסג, הוליד את הפרצוף הבא, היינו מצפים אולי שבמקום בית א', יהיה א' שורש. ואנחנו יודעים שיצא על בית א', לא על א' שורש. ואנחנו שואלים, למה הבחינה האחרונה לא הזדקחה? למה פתאום יש סדר אחר פה? זה רק חלק מה... רק חלק מהבניין, ועיקר הגובה הקומה של הפרצוף זה ג' ב'. עכשיו מה שיצא... שטעמים, יצא על ג' ב'. הרי יצא גם מה העליון, נכון? שמה העליון יצא על בית א', ומה התחתון, שזה עולם הנקודים, שבא מהנקודות, יצא על א' שורש. למה הוא צריך לצאת על בית א'? התשובה היא מאוד פשוטה. שכל מה שאנחנו רואים שבחינה האחרונה מזדקחת זה רק שיש ביטוש. כי הביטוש גורם לבחינה האחרונה להסתלק. בנקודות יש ביטוש? לא. אין ביטוש בנקודות. אז למה הנקודות מסתלקות? בגלל הביטוש שהיה בטעמים, אז הנקודות, מכוח האנרציה, מתוך ההחלטה, שאין מקצת נוהג ברוחני, הייתה החלטה להסתלק, אז הכל מסתלק. ובדרך קורה צמצום ב', אבל אין ביטוש על הנקודות. היות ואין ביטוש על הנקודות, אז ב' א' לא צריך לרדת לא' שורש, אלא יוצא על ב' א' עצמו. לכן יוצא על בית א', ולא על א' שורש. כי אין ביטוש בנקודות. לזכור את זה, אין ביטוש בנקודות. לכן גובה כמו שהיה בית א', נשאר בית א'. מזה אנחנו יכולים להבין דבר מאוד חשוב בחיים. השאלה למה הסתלקת מהמדרגה שהיית בה קודם? למה עזבת מקום מסוים? כי אי אפשר היה להיות שם, או כי הגיע הזמן ללכת משם. למשל, נגמר השיעור, והלכת, כי אתה לא יכול להיות, או כי זה היה הסדר. אם בגלל שאתה לא יכול להיות שם, ונמאס לך, ואתה כבר לא יכול יותר, אז תהיה בעיה לחזור לאותו מקום. לכן אדם צריך לראות, שלא עושה דברים שהדבר עצמו זורק אותו מהמקום. עוד עין דלת. הסיכמנו עד כאן, בעוד עין ב', שבית א' יוצא לפני דלת ג', והיות בית א' זה קטנות, אז קטנות יוצאת לפני גדלות, בגלל שזה סדר המדרגה וזה העצם, ועצם גדול מתקללות. עוד עין ג' הזכרנו את הסדר של יציאת צמצום ב', שהוא ירידה, התקללות, התעוררות זה הדבינה, התערבות צמצום ב', ואמרנו שכאשר עלה לראש לא נשאר רק עוביות של בחינה א', או נשאר רק רשימות רדומות של בחינה א', שעכשיו צריך להוליד אותם. ולכן עולם הנקודים יוולד עם בית א', הזכרנו שאלה צדדית פה, היות וגובה קומה בנקודות הסג היה בית א', למה עדיין נשאר בית א'? התשובה הייתה, כי אין ביטוש של הנקודות. ורק ביטוש מעביד בחינה האחרונה. הלאה. עין ד'. וגם כאן נבחן שבחינה האחרונה זה הוביות, שיהיה הוביות לבחינה ב', שהייתה במסך, נבדה לגמרי. שימו לב לדבר חשוב פה, שאומר שהייתה הוביות לבחינה ב'. הרי בעוד סמך ב', אמר לנו שהאוביות הייתה בית א', שגובה קומה הייתה בית א', בעוד סמך ג',
הוא אמר לנו שהאוויות הייתה בית. לכן אנחנו צריכים לזכור שיש הבדל בין אוויות לגובה קומה. אוויות זה הבניין עצמו, סוג הבניין. גובה קומה זה הקומה בתוך אותו בניין. למשל, בניין של גלגלתא או בניין של יהלומים, יש לו דלת קומות. פרצוף האב הוא בניין של זהב, אבל יש לו ביחס לגלגלתא רק ג' קומות. הקומה הכי עליונה שלו היא כמו אותו גובה קומה של ג' של ד', אבל ג' של ד' שייך לבניין אחר. הם נמצאים באותו גובה, הם רואים את אותו נוף משם, אבל כל אחד נמצא בבניין אחד. לכן גובה קומה שונה מאשר הבניין עצמו. הבניין של גלגלתא של יהלומים, של אב, רק כמשל, כן? של אב הוא זהב, של סג הוא כסף, של נקודים נחושת. אז זה בית א' של נחושת. כל הכסף שהיה לנו, מדרגת הכסף שהייתה לנו בסג, היא נזדקחה, שהיא נקראת בית, בית דאוביות. לכן הוא אומר פה אוביות מבחינה בית, שהייתה במסך נעבדה לגמרי, ורק רשימו להתלבשות נשאר ממנה. בואו נזכור, מה ההבדל בין רשימה להתלבשות לרשימה דאוביות? התלבשות זה זיכרון ממה שהעיר לי קודם. דיינו, מה אני מרגיש עכשיו ממה שהעיר לי קודם? אתמול אכלתי משהו, שאל לי הטעם, הרגשה של הטעם עכשיו ממה שהיה אתמול, זה הרשימה להתלבשות. זה נקרא צד זכר. רשימה דאוביות זה כמה כוח זיכרון, כמה כוח יש לי לקבל באמונת להשפיע. על ב' כבר אין לי כוח, אחרת לא הייתי מסתלק מהמדרגה. אז נשאר לי רק א'. לכן באוביות, בחינה האחרונה נאבדת. אבל הזכר, צד הזכר לא נעלם. אני זוכר מה קיבלתי. לכן, יש לנו בית מיני רשימות. אז נשאר רשימת התלבשות, בית התלבשות. ומהאוביות לא נשאר, כי מבחינה א' מלבד. כי רשימת האוביות זה הכוח לקבל באמנת להשפיע. זה נאבדה הבחינה האחרונה. ולפיכך, קיבל המסך שם בראש הסג, בית מיני זיווגים. רוצה לומר, בראש הסג, לצורך יציאה של עולם הניקודים. כי הרי כל ראש עושה זיווג לצורך התחתון. למדנו שכאשר עלה הטבור, למשל של גלגלתא לראש, אז גלגלתא עושה זיווג על בחינה ג' לפי הרשימות שעלו כדי להוליד את אב. אב החיצון זה הבן הנולד. אבל כמו היה עיבור, מה שגלגלתא עושה זיווג בשביל אב. אז על מה הוא עושה זיווג? על, לפי הרשימות שעלו אליו. אותו דבר אב החיצון. הרשימות שעלו אליו הם רק של ב'. אז הוא עושה זיווג על ב' ומוליד את ב'. אותו דבר יקרה פה. רק פה יהיה לנו דבר מיוחד. כאשר הנקודות לסג יעלו לסג, וסג יצטרך עכשיו לעשות זיווג כדי להוליד, אז בראש הסג נעשה זיווג כדי להוליד את עולם הנקודים. איזה סוג של זיווג יהיה? על בית א'. אז מה שונה מכולם? שהבית א' יהיה על צמצום בית. הוא לא יעשה את זה פה במקום הפה. אלא איפה הוא יעשה את זה? באמצע. באמצע הראש, בנקבי עיניים. לכן, כשמהרשימות למטה מטבור יעלו לראש, הוא יעשה זיווג פה באמצע. הוא יחתוך את הראש. וזה, הפרצוף הזה, הוא לא מזכיר את זה פה בפתיחה. אפשר לראות את זה בחלק כבר, יקרה פרצוף השערות. למה? כי המדרגה סוערת. כי היא לא יכולה לצאת על דבר שלם. חלק ממנה יוצא החוצה בתור שערות. ששערות זה מלשון שערת נפש. עוד נראה שכאשר יצאו רשימות בית א', אז יש בית מיני זיווגים בראש הסג לצורך הפרצוף, וגם בפרצוף יהיה עצמו אותו דבר. כפי שיש בראש, כך אחר כך ייוולד בגוף. א', מהתקללות בחינה א' דאוביות, תוך בחינה בית התלבשות, הנקרא התקללות הרשימות דנקבה, והרשימות דזכר. דיינו,
רשימה בדית לפשוט עם א' דהוביות. זאת אומרת, יצא לנו בהתחלה גלגלת על ד', אחר כך יצא אב על ד' ג', אחר כך יצא סג על ג' ב', יצא נקודות לסג שמעלים רשימות לסג. איזה רשימות הם מעלים? בית א' פלוס ד' ג'. על מה הם עושים קודם? על בית א', אז זה מה שמעניין אותנו. עכשיו סג צריך לעשות עבורם זיווג. איזה זיווגים הוא יעשה? בית זיווגים. על זכר, קודם כל על בית, ואחר כך על א'. זיווג של זכר יהיה זיווג. זיווג על בית יהיה זיווג על זכר, וזיווג א' יהיה זיווג על נקבה. אבל זכר לבד לא יכול לעשות זיווג. אז א' מסייע לו. אז הוא יעשה על בית א' של זכר, והבית א' של זכר, הבית הוא יהיה העיקרי פה. וא' יהיה רק התקללות. כשעשה זיווג על נקבה, א' יהיה העיקרי, והיות והוא עזר לבית, אז גם יקבל את בית אליו. ואז א' בנקבה הוא יהיה העיקרי. ונעשה זיווג גם על בית. זאת אומרת שכפי שבראש של סג, יצא בית זיווגים על זכר ונקבה, כשירד לגוף לעשות זיווגים, אז גם פה, כשירד למטה מתאמור, כך למדנו, אז יצא גם בית זיווגים. הם יוצאים זה למטה מזה, אני אסביר בהמשך למה, אבל הם יצאו ויצא פה כתר, ואבא ואמא. כתר יהיה זכר, אבא ואמא הם נקראים יהיה נקבה. כמו שבכל ראש יש כתר, אבא ואמא, גם בגלגלת. כתר חוכמה בינה זה כנגד כתר אבא ואמא. אבא ואמא גם נקראים חוכמה ובינה. שזה צד הזכר וזה צד הנקבה. כמובן שצד הנקבה רוצה להתפשט לגוף. אבל תכף נראה למה היא לא מתפשטת. אז הוא יוצא על בית א', וגם הנקבה יוצאת על בית א', לפי הסדר שיצא למעלה. עוד אני מזכיר שזכר זה מחשבה מופשטת. אין התפשטות לגוף. ונקבה, מחשבה פרקטית, יש התפשטות לגוף. כמובן רק אם אפשרי. פה זה לא יהיה כל כך אפשרי, למה? כי מבחינה א' היא אוביות קלושה. נדבר על זה בהמשך, למה? אני רק אומר את זה מראש. אז כל מה שאנחנו רוצים לדעת פה, שיצא זכר ונקבה, כמו בכל הפרצופים. גם כשגלגלת הוליד את אב, אב יוצא זכר ונקבה. דהיינו, יוצא ד' ג' זכר, ד' ג' נקבה. זכר לא מתפשט לגוף, נקבה מתפשטת לגוף. אותו דבר בסג. יוצא גם ג' ב' שהוא זכר. זכר, נקבה. זכר, נקבה. אז בוא נראה זה בפנים. אומר לנו, באותה עין ד', אומר, יצאו בית מיני זיווגים. א', בהתכללות, בחינה א' דהוביות, תוך בחינה בדית התלבשות. דהיינו, התכללות הזכר, הנקבה, תוך בדית התלבשות שהוא הזכר, הנקרא התכללות הרשימות, הנקבה ברשימות את זכר, יצא עליהם קומת בינה בקירוב. מה זה בינה בקירוב? בית להתלבשות. בית דהוביות זה בינה ממש. בינה בקירוב נקרא בית להתלבשות. שהוא בערך וג דבינה. וקומה זו נקרא ספירת הכתר דנקודים. כתר ראש הזכר. הרי סג עשה את הזיווג, אבל כבר מדבר על מה שיצא כבר בעולם הנקודים, שבעולם הנקודים
למטה מטבור, דאק, יצא כתם. וכתם הוא הזכר. ב' מתקלות הזכר בהרשימות לנקבה. אתה נמצא בית א', אבל מפה העיקר, א' הוא העיקר. צד הנקבה. וב' מצטרף לזיווג. זה היה נתקלות הרשימות מבחינה ב' התלבשות, מבחינה א' דאוביות. יצא קומן זעיר אנפין. שום מבחינה דבק בלי ראש, הנקרא אבא ואמא. זה נקודים. הם יצאו בזיווג אחור באחור. לא הסביר מה זה אחור באחור. אין מה לדבר מזה כרגע. ובית קומות הללו נקראות גרדה נקודים. הם נקראים גרדה נקודים, דהיינו ראש דה נקודים. במאמר מוסגר אני אומר שיצא פה עוד ראש, שבפתיחה הוא לא מדבר עליו בכלל, שנקרא יסוד. אני מזכיר אותו פה רק כי נצטרך אותו כאחת התירוצים למה הייתה השבירה. יוצא עוד ראש שנקרא יסוד, שהוא יוצא כזכר, שלא יכול היה לשמש להיות ראש דה נקודים, כי הוא כמו ששייך לצמצום א'. אתה צריך לצאת ראש של צמצום ב' שיכול להיות בעולה ויורד, אבל נדבר על זה בהמשך. מי שרוצה יכול להסתכל בהסתכלות פנימית באותה דבר, שם הוא מסביר למה היה צריך את ראש הכתר הזה. אבל פה בפתיחה לא מזכיר את זה, אז אני לא מדבר על זה הרבה, אבל אני מזכיר את זה פה, כי יש הרבה מהלימוד על יסוד הזה, בחלק ו' בתלמוד עשר ספירות, מי שלומד את זה במקביל. אז אם כך יצא לנו בית מיני רשימות, ובית הללו נקרא עם גר דה נקודים, גר הכוונה הראש, כלומר, ג' ראשונות, כלומר, מבחינת עשר ספירות, דה ראש דה נקודים, כי כל ראש מכונה גר, גר, ג' ספירות ראשונות, כתר, חוכמה, בינה, ויש חילוק ביניהם. מה החילוק? כי הכתר דה נקודים, שהוא קומת הזכר, אינו מתפשט לגוף, ורק בראש הוא מאיר. למה? כי הוא זכר. זכר אין לו התפשטות מצד עצמו לדבר פרקטי. הוא דבר רוחני. מחשבה מופשטת. צד ההכרה. המודעות הגבוהה. שלא רוצה להיות משוחדת בגוף. הוא צד השופט. צד השכל שבודק מה האמת. ואבא ואמא דה נקודים שהם קומת הנקבה, היא לבדה. קומת הנקבה מתפשטת לגוף, אם יכולה להתפשט. הנקרא זית ספינות תחתונות דה נקודים, או חגת נהי דה נקודים, ועל כך כמובן יש לנו עוד לדבר מי זה החגת נהי הללו. למה? כי פה יש עוביות קלושה מאוד, עוביות של מבחינה א' לא יכולה להוציא גוף. למה? כי רק אם יש לי כוח של השתוקות גדולה, כוח של אנוכיות, יש לי איך להוליד מזה אהבה. אבל אם אין לי, ואני לא רוצה כלום, אם אני לא רוצה כלום, איך אני יכול לייצר אהבה? הרי הסירוב לקבל הוא זה שנתן לי את האפשרות לבנות כלים חדשים. אם אין לי שום רצון לקבל מגולה, איך אני יכול לבנות מזה סירוב לקבל ומזה אהבה? נסכם מה למדנו היום. למדנו שכאשר באים להוליד את עולם הנקודים, היות ומעורב עם בית מיני רשימות, בית א' וד' ג', היינו צריכים לעשות סדר ולראות מה יוצא קודם. עד כה לא הייתה לנו בעיה, כי היה רק סוג רשימות אחת, ד' ג' או בית א' או ג' ב', לא הייתה בעיה. פה עולים בית מיני רשימות, גם בית א' וגם ד' ג', ובא ומספר לנו שקודם מוצאים על בית א' ורק אחר כך על ד' ג'. בית א' מוציאים בגלל שהוא עצם, והוא על סדר המדרגה, ועצם גדול מתקללות. ולכן מוציאים קודם על בית א', אחר כך על ד' ג'. עוד למדנו, שמה שנשאר במדרגה זה רק בית א', היות והיה לנו קודם ג' ב' בפרצוף סג, מבחינה אחרונה להזדקרה ונשאר לנו בית א'. אומנם למדנו שגם בנקודות יש בית א', והרשימות באו מהנקודות,
אבל נקודות לא היה בהם ביטוש, לכן בית א' הזה לא מזדכך, לא נעלם, אלא רק מזדכך כרשימות, כזיכרון, ויוצא לנו פרצוף חדש של בית א'. ביציאת הפרצוף של בית א', הוא פרט לנו אותו ואמר, שהבית א' יוצא כזכר ונקבה. על בית התלבשות יוצא זכר, על א' דוביות יוצאת נקבה. לנקבה ולזכר ולנקבה האלה קוראים בהתאמה כתר ואבא ואמא. שהזכר שיוצא על בית התלבשות, שא' תומכת בו, מתקללת בו, זה נקרא זיווג דזכר, כתר על בית א', וזיווג על נקבה, שנקראת אבא ואמא, או חוכמה ובינה, שזה זיווג על א', שבית מתקלל בה. אז יצא לנו בראש לנקודים, כתר ואבא ואמא, בית זיווגים, זכר ונקבה כמו בכל פרצוף. כמובן שהם יוצאים בקטנות, כי הם יוצאים על בית א', שהיה לו קטנות. עד כאן למדנו. אם עצם גדול מהתקללות, מדוע הוא עושה קודם זיווג על ההתלבשות שלכאורה זה התקללות ולא על העצם, שזה האוביות? מי אמר שהאוביות זה העצם? אם אני מסתכל על שניהם, שניהם העצם. בית א' הוא העצם. שאלות חזרה, שאלה ראשונה. מדוע יוצאת הקטנות לפני הגדלות בעולם הנקודים? בסוגריים, לא בסוגריים. דהיינו בית א' לפני ד' ג'. שאלה שנייה. על איזה גובה קומה יוצא עולם הנקודים? ומדוע? שאלה שלישית. למדנו שנקודות השג הם בית א'. אם כך, מדוע עולם הנקודים שיוצא על בסיס הרשימות דנקודות דסאג אינו יוצא על גובה קומה אחד יותר קטן, דהיינו א' שורש. שאלה רביעית. מי הוא זיווג הזכר בראש לנקודים, ומי הוא זיווג לראש הנקבה בעולם הנקודים, ועל איזו בחינה יוצא כל אחד מהם, וכיצד הם נקראים בעולם הנקודים. עד כאן היום, תודה רבה.